פורקים אותם ישר לפסים האלה, לקונברים האלה, למסועים האלה שאתם רואים כאן מצד ימין שלי. כל פס הוא בעצם סוג של דואר, יש את הדואר פרימיום, יש את הדואר הרגיל, הדואר הרשום, כל אחד לפס הייצור שלו, לפס בקונבר שלו. עדיין זה סכין, על כל סך יש תווית, יש משהו בינלאומי, זה סכינים בינלאומיים, לכל סוג של דואר יש צבע מסוים של תווית, ואז אנחנו יודעים, תגיד לדוגמה זה דואר יש לנו פה משלוחים שמוכנים, סכין שמוכנים למשלוח, אם יש צריך שנביא לו בדרך. סכי דואר, היינו פה במרכז המיון, במנכ"ל דואר ישראל. פה סכין מוכנים לשילוח, זה מה שקורה מהדואר שלכם. אנחנו עדיין פה מטפלים ברמה של השק. השלב הבא בהמשך, אנחנו מטפלים ברמה של פריט. מה זה הפכתי שק לפריט? אנחנו קוראים כל שק, יש לו תווית על גביו בברקוד, אנחנו יודעים איזושהי אינפורמציה שבתוך התווית הזאת שאומר מאיפה השק הזה, כמה הוא שוקל, מה אמור להיות בפנים מבחינת מספרי פריטים. לא אומר מה התכולה. אין כמעט מידע שאנחנו מקבלים לגבי תכולה באופן אלקטרוני, שאנחנו מקבלים איזשהו קובץ אלקטרוני. אנחנו יזמנו לבד קניות לאתרים כדי לקבל מידע גם לגבי הנמען, כך שהתהליך המיון יהיה תהליך הרבה יותר מהיר. עשינו את זה עם נקס, עשינו את זה עם אלי אקספרס, עם סוג מסוים של דואר שלו, שגם הוא בשירות הפרימיום וגם הוא אף מאוד מאוד מהר. אלי אקספרס עם נקס, יש לנו עוד לקוחות, אתרי סחר שאנחנו איתם כרגע במשא ומתן לקבל מהם באמת את המידע הזה, ואז זה בהחלט משפר את כל התהליך של המיון. ככה שכל הפקודה נכנסת פנימה ללא בידוק ביטחוני בתוך מתקן הסמכות. הקונטיינר נחשב, הקונטיינר, בוא נגיד כך, כל המתחם מנתב"ג וכאן נחשב לצורך גם המכס וגם הביטחון כיחידה אחת סבובה. מגיע לכאן מסעית סבובה עם פלומבה, נכון, עם פלומבה סגורה, אנחנו בודקים כשזה באמת סגור. אנחנו לא נוגעים עדיין בפריט לפני שהוא עבר את הבידוק הביטחוני. בשונה דרך אגב בכל חברות הבלדרות. אבל איפה נמצא את הבידוק הביטחוני? אנחנו מיד מגיעים לראות את זה. כל חבילה אצלנו, כל חבילה עוברת בידוק ביטחוני. לפני שאנחנו מתחילים לטפל בה, כל חבילה. בחברות הבלדרות זה שונה, הם באופן מדגמי, משהו כמו 5% בלבד עובר בידוק ביטחוני. אנחנו ברשותכם נלך על הפס בחזרה לכאן, אנחנו נראה, סליחה? הבידוק הביטחוני הוא בין היתר גם שיקוף וגם מתבסס על מידע מודיעיני שמקבלים אבל בעיקרון בידוק. השאלה שלי, אתה אמרת שהם מתחילים מפה, אז הם לא מתחילים מפה, אמרת כי צריך קודם בידוק ביטחוני. לא, מכאן אנחנו פורקים את הקונטיינר, את השקים, מעמיסים אותו לקונברים ואז מתחילים תהליך הבידוק. זה לא מסוכן שכבר מגיע לפה? כן. עושים סיור במחסנים של דואר ישראל. אם מישהו צריך משהו, חבילות שעבדו וכאלה, דברו איתי, נביא לכם. כל החבילות שעולות למטוס, עוברות תהליך בידוק ביטחוני במדינת המוצא. כאן יש פה החמרה נוספת במדינה שלנו. רואים עוד פעם, כל מה שמגיע לכאן לפני שהוא עובר לאזרח, זה דואר ישראל. אנשים שלנו. אנשים שלנו. בלוגרים ועיתונאים של דואר ישראל. רואים שלנו. מרכז הסחר. יש שבוע הכשרה. מרכז המיון, מנכ"ל דואר ישראל. רגע, יש לי עולה למטוס. כל מוסר שעולה למטוס, זה חייב לדוח מתחדים. זה מגיע מסוג של קריטיש, אירופלוט, יונייטד. כל הפלט שעולה למטוס נתניה. אנחנו יכולים לראות כל הסלי מיון של דואר ישראל. זאת העמדה שמעשה אנחנו הופכים שק מטיפול בשק לטיפול בפריט. כל שק שמגיע לכאן אנחנו קוראים את התווית של השק. על גבי המסך מופיעה לנו אינפורמציה. אוקיי? אנחנו מקבלים פה מידע על גבי המסך הזה. יש לנו, אנחנו מחוברים למערכת המכס. את המכס אפשרנו לו להזין פנימה מידע מודיעיני שהוא אומר, אני רוצה שק כזה לבדוק אותו. ברגע שאני קורא את השק, יוצאת לי הודעה, הם
במקרה וצריך לעשות איזשהו בידוק כזה או אחר, נוסף, כאילו מכסי, לפעמים יש לזה ניסיון של הברחה של סמים, אוקיי? אם יש לכם שאלות למנכ"ל אדום, אתם יכולים לשאול. זה תהליך בידוק מחמיר יותר, נוסף. אבל הכל עובר בידוק, נכון? הכל עובר בידוק. מכאן למעשה מה שקורה, אנחנו שוחטים את התכולה של עסקים למסועים האלה, ואז למעשה יש פה חבילות. מעכשיו הטיפול הוא ברמת החבילה ולא ברמה של השק. אנחנו נכנסים כרת לתוך המתחם של הבידוק הביטחוני. מה שאני מבקש בתוך המתחם הזה, אנחנו לא מצלמים. אוקיי? חבר'ה, נגמר השידור. יש שאלות, אנחנו נעלה. כמו שאתם רואים, אז ככה נראה מרכז הסחר של דואר ישראל. אוקיי? אם המכס יש איזשהו מידע מודיעיני, שיש חשד להברחה כזאת או אחרת, אז הוא מזין לנו את זה פנימה, כשאני אקבל את השק, אני אקבל את המידע הזה ואני אשים את השק הזה בנפרד. מה הגודל של המקום? של המתחם? מה הגודל של המתחם? פה? כן. פה אנחנו מדברים על 13.5 דונם בנוי. וואו. ועוד בחוץ עוד כ-6 דונם חצר. דווקא ליד הביטחון את רוצה לצלם אותה, בואו נצלם אותה ליד מוסלם. טוב, אנחנו נכנסים עכשיו לאזור הביטחוני, אז אנחנו לא נצלם, אבל פה הנה כל הדואר של מדינת ישראל. ביי בינתיים, אנחנו נחזור.